אני רום, אמא של מחבובה ואמא של ג'מה. כמובן, מחבובה הייתה פה 3 שנים בנווה חנה, שהגיעו, הבנות שלי לכאן הגיעו ממנטליות יותר קשה ויותר סטרס כזה. מחבובה שוקמה פה על ידי נווה חנה ועל ידי הצוות הנהדרת פה, ומחבובה גם כן ידעה איך להיות ילדה עצמאית ואחראית. לפני 30 שנה נפגשתי עם מוחמד אלגרנאו, מנהל בית ספר השלום ברעת. הפגישה אותנו גברת יעל פוזנר, שהיא הייתה, הקימה את כל המתנסים בארץ, והיא אמרה לי, אתה חייב לפגוש בן אדם עם תשוקה לחיים משותפים כמו שיש לך בנווה חנה. ואכן נפגשנו, ואחרי 15 יצאנו עם החלטה שאנחנו מקימים קבוצות משותפות, קבוצה מרעת וקבוצה מנווה חנה, שיפגשו פעם בשבועיים, פעם אצלנו, פעם ברעת, שהרעיון הוא בעצם ללמוד אחד על השני. זה התחיל בעצם מרעיון ב-2003, הייתה מחשבה לייסד את שמה של הנו אולמן, זו הייתה מחשבה להקים קבוצת דו-קיום. היא כל כך אישה, האמינה בזה, האמינה בדו-קיום. היות ואני הייתי חניך גם בקבוצת דו-קיום במשך הדור הראשון, הקבוצה הראשונה שהקימו עם המגזר הבדואי ברהט ובקריית גת, אני הייתי בקבוצה הראשונה. הצלחנו לגייס את הילדים, עם כל הכוח נכנסנו, גם אנשי מפתח שהיו לביאו אותנו גם מהיישוב עצמו, שאנחנו נוציא את זה לפועל, שהם התגייסו למען זה. החלטנו שאנחנו צריכים לרוד מדרגה. והחלטנו להקים בבית הילדים פנימיית יום מעורבת לערבים ויהודים, שקוראים לה נתיב לשלום בנווה חנה. דו קיום שיקרב את שתי העדות, אם זה בדואים, אם זה יהודים, להיכנס אחד עם השני, להשתלב ביחד, מבחינת גם כן מחשבות, ולהכיר הראש של האחר, של הבדואי, איך הוא חושב, איך הוא מתנהג, איך הוא מקבל את החברה היהודית. כי אנחנו גם כן, אנחנו זקוקים לזה. כאילו, רוצים כל הזמן לחיות ביחד. לי קוראים ספיר. לי קוראים לילה. תחילת השנה הייתה מאוד קשה. כי הם לא ידעו מה הם הבדואים. תמיד חשבו שהם ערפאת, הם חשבו שהם באו מהשטחים. הם לא עיכלו היהודים שיש עוד איזה עם שיכול להיות עם שלום בינינו. ואז הייתי צריכה לעבוד על זה. הייתי צריכה לעבוד על זה מאוד מאוד, כי תמיד אמרתי להם, הם ילדים כמו כולם. כמו שיש מרוקאים, כמו שיש אתיופי, כמו שזה, יש גם בדואי. להתחיל בגיל צעיר, לבקר או להיות בקבוצה של דו-קיום או להיות בפנימייה מעורבת, אין ספק שזה עוזר המון, אם זה לאוכלוסייה הבדואית, חוזר גם לאוכלוסייה היהודית. ככה וכך גם חושפים או נחשפים באמת לאמת, באמת לאמת הקיימת, שהם בני אדם, כולנו בני אדם, זה הבסיס של כולם. הרבה ילדים שאלו אותי קודם, איפה זו רעת? מאיפה, כאילו, אתם מעזה, אתם... ואז לא ידעו שהם כאילו, שכולנו בשטח של מדינת ישראל, וכולנו ביחד. וחשבו קודם שכאילו כל ערבי הוא זה כאילו הוא מעזה או משטחים, הוא בא לעשות איזה לנו רע. אחרי שהכירו אחד את השני וממש מחוברים. אני יודע, ידוע לי מקבוצות קודמות שיש ילדים שעדיין בקשר. חודש תשרי הוא חודש בלוח העברי, בו מתקיימים 3 החגים החשובים לעם היהודי, והם ראש השנה, יום כיפור וחג סוכות. באסלאם מנע في حجة الوداع الرسول عليه السلام ان نزيد اشهر او نزيد تاريخ زي السنه الميلاديه عند النصارى او نزيد شهر عند زي عند اليهود. هذا بالاسلام حرام. مسوبخ هو كما كل كبصه اخرى كيلو ان بو كشيم لفخوت خشبتي او شتيارتي لعصمي شيتوررو بجلال صفه او بجلال دوت قدومات. הילדים שפה, רובם כבר הרבה שנים פה, וגם הצוות פה יותר מ10 שנים, והתחושה ששוררת פה היא שזה פשוט, כאילו, ההבדלים, הצבע, השפה, זה פשוט לא רלוונטי. זה שנה שנייה שהבנות שלי נמצאות במקום הזה. זה באמת בית שלהם.
טוב לי לראות הילדים שלי, הבנות שלי. הם כן, קצת עברית, קצת ערבית. אני מרגישה שהן מתפתחות. אני לא מרגישה שהבנות שלי רחוקות ממני. זה הבית שלהם השני. לא דואגת. כן שזה אכפת, אבל לא דואגת. הן מקבלות פה יותר טוב מה שמקבלות אצלי בבית. אני מאוד מאוד מבסוטת ושמחה. העולם המבוגרים הוא מפספס. הוא מפספק כי כל הזמן מקטינים וכל הזמן מכניסים שנאה. ופה אנחנו לא מכניסים את זה. זה הוא מפספס. אם אנחנו היינו יכולים לחיות כמו שאנחנו חיים פה בנווה חנה ביחד, גם שם היינו יכולים לחיות ביחד.